לא, אנמיוט, לא, אתה לא רוצה מיוט. ברגע שאת לוחצת את מיוט, אז לא שומעים. אבל זה בכלל, את רואה את עצמך. לא לדאוג, אולי יש בעיה בתקשורת, ותכף נראה את זה. לא לדאוג, אולי יש בעיה, אני אומרים. יש בעיה. אולי יש בעיה? סתם ילדי. מורים, עוד לא התחלנו, עוד דקה. שולב אחבי. ואם זה ילוב. כבר מתלחשות מצד. הציפורים הקטנטנות שורקות ערב טוב, שלום לכולם. ברוכים הנמצאים, ערב טוב, שלום לכל הפנים המוכרות. לפגי, להילה, אסתר, יחובסקי, מיכל לבנה, כל שער פסח אני רואה פה. דליה, ויאיר דלל כבר איתנו. ומיכל אלד ועוד ועוד הרבה אנשים טובים. ערב טוב, אז היום אני רוצה שמחר אנחנו כבר נהיה בתוך כיפור, וכידוע, אני בעצם אתן שיעור בערך של כחצי שעה, ואחר כך נעבור קצת גם למוזיקה ולרעיונות של יאיר דלל ושל יהודה עובד יפתאי, קצת דיבור על הסליחה וממקום של המוזיקה והתפילה. אז קודם כל, אז שוב הפעם ערב טוב, שמחה שיאיר דלל כבר איתנו, ערב טוב לך. אני גם שמח מאוד מאוד, חביבה, כולם, גמר חתימה טובה כבר מראש. גמר חתימה טובה, ואנחנו עוד מעט יהודה יצטרף אלינו, כי הוא בעת באמצע ההכנות לכיפור. ואז אני אתחיל בעצם את המהלך שאני רוצה לומר אותו. בעצם הסליחה היא רעיון מאוד מאוד מוזר, לכאורה, ואני נושאי בעצם קרובה
קרובה צמודה של מושג התשובה. ואני בעצם מנסה קצת לדבר על הקשר בין הסליחה והתשובה, ולהראות את הקשרים שביניהם. אז ככה, קודם כל, סליחה, זה מושג שצריכים תמיד לעשות איתו הרבה סדר. היות לסלוח בעברית, קרוב של המילים לצלוח ולשלוח, שזה מאוד מאוד מעניין. כלומר, סליחה קרובה של המילה שליחה, וקרובה של המילה צליחה. לשלוח זה לשלוח שלח לחמך על פני המים וכו' וכו', לשלוח משהו, שליחות, הכל קשור. הדבר השני, צליחה, זה להצליח לעבור משהו, לעבור נהר, קריאת ים סוף, לצלוח את הנהר בשלום, לצלוח את האוקיינוס של החיים בשלום. אז בעצם מבחינת מה שהעברית מציעה ומבחינת השורשים השמיים, מציעה את הקרבה הזאת של הסליחה ליכולת לעבור. ולכן גם באמת, כשאנחנו בתפילה, אז יש הרבה פעמים סביב הבקשת הכפרה והסליחה, מופיעים י' ג' מידות, ויש גם עדות שממש שרים את זה, ויעבור אדוני על פניו ויקרא. זה לא רק שאלוהים עבר על פניו של משה, אלא באמת יש כאן את המעבר, לעבור על מידותיו, זה מושג. להעביר על מידותיי, זה מושג. זאת אומרת, זה היכולת לסלוח. באופן פרדוקסלי, לסלוח זה לא אומר להיות בקשר עם הבן אדם שאתה סולח לו, לא בהכרח. לסלוח זה קודם כל משהו בינך לבין עצמך, משהו בינך לבין אלוהים, ומשהו בעמדה כלפי החיים. אז יש לנו להבדיל בין לסלוח לאדם, ובין לסלוח לו ולהמשיך להיות איתו, שתי שאלות שונות לגמרי. ברגע שאנחנו מדברים לסלוח ולהמשיך להיות עם האדם שסולחים לו, זה אומר שצריכים להיות גם מאפיינים של תשובה, כי אחרת אין משמעות, כאילו, לפגיעה או לכאב. לכן צריכים לחזור לשורש הסליחה. ואני אנסה לקשור אותה הפעם למושג של הקשירה וההתרה. ההתרה זה המושג הכי מרכזי ביום כיפורים, אנחנו פותחים איתו את ערב כל נדרי, שאנחנו אומרים מותרים לכם, כל נדרי וחרמי וכו' וכו', אנחנו בעצם עושים התרת נדרים. לכאורה זה נראה אקט נורא פשוט, ויש כאלה שיגידו אולי זה אקט מגי, ויש כאלה יגידו מה הרעיון לפתוח את כל יום כיפור בבכי ובצער, דווקא בגלל זה שאנחנו מתירים נדרים. האם אנחנו מצטערים מיותנו בני חלוף, מיותנו אנשים כל כך, בוא נאמר, כל כך נדים לכאן ולכאן מצד האגו, שאנחנו בוכים על זה שאנחנו מתירים את הנדרים ואת השבועות שלנו משנה שעברה. אני רוצה לומר שהנדר האמיתי הוא הקיום שלנו. הקיום שלנו הוא סוג של שבועה, הוא סוג של נדר, הוא סוג של קשר. אפילו פרויד, כשהוא רצה להגדיר מה זה תסביך, שני הרגע אני משתיקה את הטלפון פה, אפילו פרויד, כשרצה להסביר מה זה תסביך, הוא בעצם לקח את זה מהמושג של משהו שמתלפף ונקשר. להתלפף ולהיקשר זה בדיוק אי היכולת לסלוח. אם נשים את זה בעצם על מושגים קבליים, זה בעצם נשים את זה על מושג הצמצום. אז בעצם באופן פרדוקסלי, החיים שלנו כבני אדם הם כאילו רצף של סליחות, שהם נמצאים על ציר דינמי של התפתחות, ובאופן פרדוקסלי, הסליחה הראשונה שאנחנו נדרשים אליה, זה להורים שלנו, שנתנו לנו חיים. וזה כאילו, אנחנו יודעים, כל המערב מצוי בפלונטר הזה של הסליחה להורים, כן? הסליחה להורים, אתה יכול לבזבז על זה שנים של טיפול פסיכולוגי, אני לא אומרת את זה בזלזול, אבל כאילו בעצם העמדה הראשונית, הסליחה להורים. שהיא בעצם ההשתחררות מההתניות הכי הכי ראשונות שקשרו אותנו. האתגר, נגיד ביהדות, אם אנחנו משווים את זה למשל לבודיזם, לא לכל הכיוונים בבודיזם, אבל אנחנו בעצם סולחים על וצריכים להמשיך לחיות ולהתקיים עם אנשים שאולי גרמו לנו סבל, ואנחנו בעצם צריכים להבין שלדעת להפריד בין התנאים הראשונים של הקיום לבין התנאים העכשוויים. אני מקווה שעד כאן אני ברורה, כי המטרה שלי הייתה גדולה, המטרה שלי הייתה לעשות סדר מאוד מאוד שורשי
במושג הסליחה, ולהגיד שבעצם הסליחה הראשונה שאנחנו נדרשים אליה, היא נובעת מעצם הקיום שלנו, מעצם הלידה לתנאי העולם הזה. מעצם זה מתחילה הסליחה הראשונה ביותר, שהיא גם הסליחה לעצמנו. ואני יודעת שהרבה פעמים אומרים ככה סליחה לעצמנו, אבל באמת זה הבסיס, הבסיס ליכולת לסלוח ולאהוב ולאהב ולהיות במידה יציבה בתוך העולם הזה. זאת אומרת שבעצם היכולת לסלוח היא היכולת להתיר קשר, כי בעצם כשבן אדם פגע בי, הוא בעצם קשר אותי אליו בקשר של פגיעה. וכאשר אני סולח, אני מתיר קשר גם בין שנינו וגם בתוך עצמי. וזה בעצם המנוע של ההתפתחות קדימה. ופה באמת גם באה הנקודה הכי הכי מבלבלת בין בני אדם. והיא מבלבלת בצורות שונות, כי בעצם זה דבר, כמו שאמרתי קודם, זה דבר אחד לסלוח למישהו, לחברה, או לחבר שפגעו בך או החיבו לך וכו', ולהגיד, אוקיי, סלחתי, הבנתי, התקדמתי. אני, זה לא אומר שאני עכשיו רוצה להיות בחזרה חבר עם הבן אדם הזה. וזאת כבר כאן נכנס השאלה, אם אני יכול להיכנס עם האדם הזה לעולם התיקון, שם נכנסת הסליחה כצמיחה דינמית, שבה שנינו נדרשים להתיר קשרים. אם אני אשם לכאן מושגים קבליים, אז כל פגיעה היא באה מצמצום, בין אם זה הצמצום באגו שלי, בין אם זה הצמצום באגו שלך. והצמצום יכול להוביל לשבירה, משהו שפגע והחריף ברמה כזאת שהבן אדם השני נשבר. הצמצום יכול להוביל לשבירה. הסליחה יכולה להוביל להתחלה של העולם התיקון. זה פחות או יותר כאילו בקליפת אגוז. והדרך של להיות על הציר הדינמי הזה של צמצומים, היא נמצא, והתפטרות מהצמצומים, המושג המיסטי שלה הוא התרה. התרת הקשרים, זה גם מושג סופי. היכולת להתיר את הקשרים, זה מושג שמופיע גם בסופיות. בקבלה זה מופיע גם, אצל רבי אברהם אבולעפיה, זה מופיע כהתרת החותמות, כלומר, גם אצל רבי עזרא ועזריאל זה מופיע, כלומר, הבן אדם יהיה מסוגל להתגבר על החותם שבו הוא הוטבע, ואנחנו הרי משתמשים בזה גם בזואולוגיה, ומשתמשים בזה לגבי החתמה של חיות, ברגע שהם נולדו וכו', להתנהגות שלהם, כמו שקונרד לורנס כתב. אז בעצם למעשה, הסליחה הראשונה ביותר, וכל תהליכי הסליחות לאבא שקשורים במטמורפוזות של העצמי הדינמי, הם קשורים בכלת להתרה. התרת החותמות, התרת הקשרים. ולפעמים כשאנשים עושים כאב נורא נורא גדול, זה כאילו בעצם מפיל אותנו לתוך הפיר, שזה ממש כמו פיר שאנחנו נופלים לתוכו, כי מעצם הנפילה שלנו ומעצם זה שהיינו מושלכים לתוך העולם, מוכרח להיות שאנחנו בעצם חווינו סוג של כאב או שבירה, כל אדם בדרכו או סוג של צמצום. לפעמים העוצמות או המקום שממנו אנו מגיבים לזה, לא קשור למשהו שמתרחש רק לציר האופקי, אלא בכלל לכל הציר האנכי שאנחנו מגיעים ממנו. ולכן זה כל כך כל כך משמעותי לעבוד על הנושא של הסליחה. אני אעשה רגע הפסקונת קטנה, כדי להזכיר לכולנו כמה דברים שהם באמת מעניינים. לצורך השיעור הזה, לא, דברים שחשבתי עליהם, בעצם שזה די מוזר שבספר בראשית כמעט אין את המילה סליחה. ובספר שמות ובספר דברים, יש את המושג סליחה פעמיים סביב התפילה של משה לאחר שאלוהים כועס על העם, והוא אומר לו בסוף סלחתי כדבריך. ובספר ויקרא ובמדבר יש לנו שם את הסליחה סביב הכפרה והקורבנות, כלומר כל פעם שמחפרים ונסלח לכל העם, שזה פסוקים שאומרים אותם הרבה בכיפור. למה אני אומרת את זה? כי העברית היא שפה מאוד חכמה והיא יודעת הרבה דברים מודותינו מעבר למה שאנחנו יודעים. מה שהעברית כאן מלמדת, אתם שמים לב כמה הרבה חורבן היה בספר בראשית. היה את המבול, היה את מגדל בבל, היה את קין,
כן? היה את קין ואבל, היה את סדום ועמורה. היו דברים קשים בספר בראשית. זאת אומרת שבספר של הבריאה, בספר בראשית, בכלל מושג הסליחה לא היה קיים. היה קיים מושג הנקמה, היו קיימים כל מיני מושגים, האם אלוהים ימחה או לא ימחה את סדום, אם לפי הצדיקים וכמות הצדיקים והעונש, זאת אומרת, זה ספר די של מידת הדין במובן מסוים, יש שם מידת דין, כאילו, בעולם שיש בו רק דין אין סליחה, ולכן הדברים צריכים כל הזמן להחרב. אבל אתה לא יכול כל פעם לחרב את הכל עם כל בן אדם, כל פעם כשמשהו לא נראה לך, לחרב את הכל, ולפעמים אין ברירה וצריך להחרב, אבל בדרך כלל אתה לא יכול בכזאת קלות להחרב את הכל, אתה לא יכול להחזיר את התינוק, להגיד לו לך, תחזור למקום שממנו באת, זה לא עובד ככה במציאות. אנחנו צריכים לדעת לעבוד עם עצמנו ועם אנשים ועם כל האנשים שמסביבנו. ואז בעצם מה שאני אומרת פה, שהדמיון הזה בין ההיעדר של הסליחה בספר בראשית, הוא כאילו מזכיר לנו קצת את המקומות שבהם עדיין נעדר מושג התשובה. בעצם למעשה כשמושג התשובה נפל לעולם של הנבואה, זאת הייתה הפתעה עצומה. כאילו הרי גם הגולים האלה שישבו אצל יחזקאל הנביא על הגולה בנהר בבל, ליד נהר כבר, הם אמרו, זהו, נגזרנו לנו, כאילו לא הבינו, זהו, אלוהים יעניש אותנו, חרב את המקדש, אנחנו בגלות, אבון אבות על בנים, מה עוד אתה רוצה לספר לנו, הם אומרים ליחזקאל. וכאשר יחזקאל בא ואומר להם את הדבר המפתיע, שלא, זה נגמר, אין אבון אבות על בנים. וכל אדם, הוא מתמודד עם החטאים שלו, ולא עם איזה קרמה ארוכה, ואיזה עונש כבד שיפול עליו בגלל של ההורים שלו, זאת הייתה הפתעה. זה הדבר שיונה לא הבין אותו, ולכן בעצם אנחנו קוראים את יונה תמיד ביום כיפור במנחה, לא סתם, בגלל שבעצם יונה לא הבין את מושג התשובה, או לא הבין את מושג הסליחה, ולכן הוא רצה לברוח. יונה היה בן אדם של מידת הדין, הוא לא אהב את הרעיון שאפשר לסלוח, שאפשר לשנות עבר, כדי לשנות עתיד, דבר שהוא לא הבין אותו. אבל הרוחניות אומרת שאפשר לשנות עבר, אפשר לשנות עבר בדיוק כמו שסרטי מדע בדיוני, אתה חוזר וחוזר שוב ושוב. מה סרטי המדע בדיוני מראים לנו בכל המצב של הלופ, שהבן אדם יכול לחזור עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם לאותו מקום, באותה רכבת, עם אותה פצצה, ועם זה שהוא לא זוכר את עצמו, ושוב לנסות לפרק אותה, ושוב לא להצליח. זה בעצם הפיר של העצמי, שהאדם יכול ליפול אליו שוב ושוב, בלופים של הכאב או הריבים או הפגיעות ההדדיות בין בני אדם. והיכולת להשתחרר מהלופ היא בעצם הסליחה, לעבור לספירלה. כאן הרבה פעמים, שוב, יש כאן הרגע של הכרעה, כי אם אתה בעצם מדובר על סליחה לאנשים קרובים לך, הדברים צריכים להיות ברורים ושקופים. להורים שלנו, במובן מסוים, אנחנו חייבים לסלוח. אני יודעת שאולי זה נשמע כזה הכרזה בומבסטית, אבל חוץ מהורים מאוד מאוד מתעללים, או לא יודעת משהו נורא נורא חריג, שאתה יכול להחליט לא להיות מול ההורים האלה, לא להיות איתם, ולסלוח להורים המטאפוריים, כלומר לא לסלוח, לא כבן אדם הספציפי שפגע, אלא לתנאי הקיום, להבנה מה שתנאי הקיום הראשונים, שהם השלכה לעולם, שיש בהם החתמות, שהם נוראיות. ואנחנו בעצם אומרים שאנחנו מסרבים להחתמות האלה, מחליטים ממה באמת חייבים להתרחק. אבל איך העבודה הזאת תעשה עבודה באמת נקייה, שלא תבוא מהאגו שלנו, ולא תבוא מהמגבלות שלנו, זאת כבר שאלה מאוד מאוד קשה. ולכן רצוי שיהיו אנשים שיוכלו גם לשקף לנו את הדברים. אז אני חוזרת, פגענו כי היינו קשורים. כשנפלנו לעולם הזה, אני תמיד חושבת על הדימוי הזה, שכאילו העולם הזה הוא כמו איזה חדר חשוך, ופתאום בבת אחד מישהו התחיל לזרוק לתוכו כל מיני אנשים, כמו מישהו שזורק רעיתים בבלגן. הרבה מהפגיעות הראשונות שפגענו כשהיינו צעירים או בראשית הדרך, זה בגלל שמישהו באותו רגע זרק אותנו בחוותה לתוך חדר שכבר מישהו אחר שכב שם על הרצפה. התנגשות קרמטית, לא ידענו, לא הבנו, זה אפשרי, זה סביר. אבל אחר כך מוטל עלינו לגדול ולהתפתח מהמקומות האלה.
וזה כוחה של הסליחה. אז כוחה של הסליחה הוא שלוב במושג ההתרה. וכאן נכנס המושג הסמלי של הנדר ושל השבועה. אז כמו שאמרתי, אנחנו בעצם יכולים מצד אחד לסלוח למי ולמה שהתנתקנו מאיתו, ואנחנו יכולים לסלוח למי שאנחנו חיים איתו וממשיכים לחיות איתו. ושם צריכים להיות מאפיינים של תשובה בין בני אדם. כמו שהרמב״ם אומר בהלכות תשובה, שכשבן אדם חוזר בתשובה, הוא כביכול אומר, אני אחר ואני אותו אדם. כלומר, הוא עושה משהו אחר, הוא מקבל עליו לאבא. הרמב״ם נותן ארבעה כללים לאדם שחזר בתשובה. הוא צריך בעצם להראות, לא חזרה בתשובה במושג שמשתמשים היום במרחב הישראלי, לא חרדיזציה ולא במובנים האלה, אבל במובן של מטמורפוזה ושינוי. הבן אדם צריך להראות שהוא שונה, שהוא לא עושה את מה שהוא עשה, והוא לקבל, להתוודות ולקבל עליו לעתיד. אפילו ביחסים זוגיים, בעצם הדברים האלה תקפים. יש איזשהו מין אלמנט שאנחנו צריכים להבין בינינו לבין עצמנו, שיראת הרוממות זה לא דבר שקיים רק כלפי האלוהות. יראת הרוממות צריכה להיות קיימת גם בין אדם לאדם. יראת הרוממות זה כאילו היכולת שלי לכבד את הסוד בקיום האנושי של האדם שעומד מולי, ולהבין איפה זהו, איפה הגעתי למקום שעד פה תבוא ולא תוסיף. ואני כאן צריך להכריע אם אני יכול לקבל את הצמצום של האדם הזה, או לא יכול לקבל אותו. וכאן גם הסליחה נכנסת כמנגנון שהוא בונה ומאפשר. שוב, אני כרגע לא נדרשת למנגנוני הסולחה ההכרחיים בין קהילות, כי זה דבר הכרחי שקהילות עם זיכרון קולקטיבי שונה, תלמדנה גם הם לסלוח זו לזה, אבל אני לא יכולה להספיק את זה גם עכשיו. אבל אני כן אומרת שהסליחה היא בעצם האירוע הכי חשוב בין אנשים אוהבים, ואירוע שהוא יותר מסדיר דברים בין אנשים רחוקים. הקושי לקיים אותו מתוך קרבה הוא קושי קריטי, ולכן זה דבר שהוא כל כך משמעותי. עכשיו, כשאנחנו אומרים בישיבה של מעלה ובישיבה של מטה, על דעת המקום, כן, אנחנו מתירים להתפלל את העבריינים. למה אנחנו אומרים את העבריינים? כי למה אנחנו משתמשים במושא ישיר, בזיקה של האובייקט? למה אנחנו לא אומרים, אנחנו מתירים להתפלל עם העבריינים, אלא אומרים את העבריינים? כי בעצם האדם שפגע הפך אותנו לאובייקט, וגם אנחנו כשאנחנו כועסים, אנחנו רואים את העבריין כאובייקט. היכולת להחזיר את זה ליחסים בין סובייקטיביים היא לא מובנת מאליה, והיא בעצם תלויה בטיפול הנכון במושג הסליחה. ולכן זה דבר אחד מאוד מאוד חשוב. דבר שני, כמו שאמרתי, את המושג הקבלי של הצמצום, אפשר להשוות אותו למושג ההלכתי של נדר ושבועה. הדברים שקושרים אותנו, שמצמצמים אותנו, והיכולת להתרה ולגדילה, היא אפשרית. אנחנו יכולים תמיד להיות אנשים שעובדים רק על עצמם, ויכולים תמיד להגיע להכרעה, אוקיי, רק אני עובד על עצמי והשני לא, אז אולי זה מוביל למסקנה, שתהיה סליחה, אבל תהיה מרחוק. לא נגעתי פה באקסטרים של המצבים, נגעתי בדברים שהם יותר, כאילו, במהות, במהות, במהות של חיינו כבני אנוש. ובאמת, המקובלים סיגלו לעצמם ביום כיפור, גם לשבת בפתיחת ההיכל בערב יום כיפור, גם לשבת בתפילה שמבוססת על הזוהר, שהיא בעצם פונה לאלוהים להתיר את שבועת הגלות. שיתיר לעצמו את השבועה, כאילו ההיסטוריה היא כולה צורה של איזה קשר בלתי נסלח של שבועת הגלות. ולהחזיר את זה לחיי אנוש, אני מחזירה את החובה שלנו בעצם, להתיר את השבועה הזאת, שבעצם היא הסליחה, היא זאת שיכולה להוביל אותנו לסכנת הגלות מעצמנו. עכשיו אני רוצה רגע לפתוח את זה לשאלות, כי אני יודעת שזה נושאים נפיצים, וגם חשוב לי שאם אנשים באו לשיעור כאן, אני אוכל לענות רגע לשאלות לפני שנתקדם במהלך הבא.
עשיתי את זה ככה על קצה המזלג, אבל זה היה מאוד מרוכז, הושקעה כאן הרבה מחשבה, אני מקווה שזה היה ברור. אני אשמח לשמוע שאלות. רציתי לשאול על העניין שהזכרת, סליחה חד צדדית, זאת אומרת, יש איזה משהו מסובך ובעייתי, ואדם אחד רוצה לעשות עבודה עצמית כדי לסלוח, אדם שמרגיש שהוא נפגע, ואדם השני לחלוטין לא רואה עצמו קורבן בשעה ש... כאילו, בשעה שאין הדדיות, האם יש לזה השפעה? האם לקבלה יש התייחסות למצב כזה? אז אני אמרתי, זה כמעט השאלה מספר אחד לגבי סליחה. מה? לא שמעתי? לא, מישהו כאן, זה לא אני. אני אומרת שכאילו בעצם זאת כמעט השאלה מספר אחד לגבי סליחה. הרבה מהסליחות שלנו לא תמיד יכולות להיות כבר הדדיות. לפעמים אנשים כל כך כועסים או רוצים לנקום, שכבר לא שייך ליצור איתם קשר ולבקש סליחה. יש גם מצבים כאלה בחיים, ועדיין גם במצבים האלה חשוב לסלוח. זה אומר כאילו להבין, מה זה בעצם לסלוח? זה להבין את המוגבלות הכל כך קיצונית של בני אדם. להבין את המוגבלות של כל אחד מאיתנו, גם של עצמנו, כן? בתנאים ובנתוני חיים מסוימים, שיכולנו לראות את זה רק בצורה X או רק בצורה Y. שוב, אבל זה לא אומר, אחת הטעויות הגדולות לחשוב שאם זה לסלוח, אני חייב אחר כך להיות עם הבן אדם בקשר, או כל מיני, לא תמיד, לפעמים כן, לפעמים לא. לפעמים כן, אבל סליחה, הסליחה האמיתית זה לא ההוכחה שלה שכתוצאה מזה עכשיו אני יכולה להיות חברה שלך. לפעמים כן ולפעמים לא. אבל אני מדברת הסליחה כעמדה מיסטית רוחנית עמוקה יותר. אם זה מתאפשר לדבר, להגיע לתובנות, מה טוב, אבל אם לא, אז לא. אני לא יודעת אם את זה מה ששאלת. כן, פגי. אני לא שומעת אותך, פגי. משהו לא שומעים טוב, לא שומעים אותך טוב. או שתכתבי את זה בצ'אט אם זה ימשיך לא לשמוע טוב. לא, פתחתי עכשיו, בסדר. ממה שאני הבנתי מהדברים שלך, העבודה הזאת של הסליחה היא עבודה, היא בעיקר עבודה עצמית. זאת אומרת שאם אני אקח את זה לאקסטרים, אם אני אקח את זה ממש רחוק, באופן תיאורטי, מושא האדם שאני רוצה לבקש ממנו סליחה, זה בכלל לא משמעותי אם אני מצליחה להגיע אליו בכלל. זה גם יכול להיות מישהו שכבר לא בחיים, שאז ממילא אני לא יכולה להגיע אליו, ובעצם זה עבודה עם עצמי, זה הכל סביב בתוך עצמי, זה לא כל כך... לא, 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 זה לא, זה קודם כל כן, קודם כל כן, הכל בתוך עצמנו, אבל שנית... אז אנחנו יודעים להעריך את הרגעים הזקים והמזוכחים יותר, שזה לא קורה רק בינינו לבין עצמנו, ויש מולנו בן אדם שאנחנו עוברים איתו את החוויה של הסליחה והלידה מחדש, או יש שיח בין קהילה או בין אנשים פגועים, או בין המאמצים הנפלאים שקורים למשל בין נפגעי פעולות איבה וטרוריסטים שיושבים ביחד. כל הדברים האלה הם דברים נפלאים. אבל שוב אני אומרת, התהליך הזה, אם אנחנו תמיד נתלה את הסליחה רק בהדדיות, אנחנו לא נתקדם. יש, מבחינה מיסטית, יש משמעות גם לסליחה למתים ולבקשת סליחה מהמתים. לכל הדברים האלה כן, ובהחלט כן יש משמעות. וגם יש משמעות לסליחה לאנשים שאנחנו כרגע לא רוצים להיות איתם בקשר. האם יש הבדל? או למשהו, למשהו שנורא מעיק עלינו, מאבא או מאמא שלנו, אבל בעצם אי הסליחה היא בעצם צורה שבה אנחנו גם קשורים לכאב וגם לא מתקדמים קדימה. ואז הכאב שולט בנו. בעצם המקום שבו נשברנו במושגים קבליים, הופך להיות הצמצום שלנו. הוא שולט עלינו ואנחנו רוצים גם את זה לפרק. האם יש הבדל בין מחילה לבין סליחה?
כן, זאת שאלה באמת טובה. בדרך כלל, באמת מעניין שחזל לא כל כך הבינו את המושג מחילה, כאשר צצה מושג של מחילה במשמעות סליחה, ולכן באמת צצה כל ה... אחד ההסברים למדרש הזה, שאלוהים חפר מחילה למנשה מתחת לכיסא הכבוד, כדי לאפשר לו בעצם לבקש סליחה. מה שמעניין במילה מחילה, שיש, היא מחילה את אותם אותיות שמשחקות עם המילה חמל וחמלה, ו, ושבערבית הן מתקשרות גם למושג לנסיעה, וגם המושג נסיעה הוא גם קשור למושג הסליחה, הוא מקדים אותו אפילו, מי אל כמוך נושא עוון ופשע. ו, וגם כשקין אומר, אומר, אין כבד עווני מנסו, הן אותי גירשת מלפניך, זאת אומרת, כאילו, המושג הכי קמאי לפני שהבאות באים המושגים סליחה ומחילה, זה מושג הנסיעה. נושא עוון ופשע וחטאה ונקה. אחר כך גם יחזקאל מדבר על זה שהאדם הוא נושא עוון. השעיר ביום הכיפורים שהולך לעזאזל הוא נושא עוון. זאת אומרת שהקשר הקמאי המוקדם היה קשור לכפרה, וכאילו לאיזה עוון שנדבק, ושכאילו ממנו צומח לאט לאט המושג הסליחה. הנביאים אחר כך באים ואפילו מקשרים את מושג הסליחה לטוהרה. אבל זה עוד שלב בהתפתחות. אני לא אמרתי שהסליחה לא יכולה להתקיים בחלל ריק, אני בעצם ניסיתי, אני ראיתי שהייתה פה שאלה בצ'אט, אני בדוק אם ראיתי את כל השאלות שיש בצ'אט, אני פשוט דווקא רציתי להגיד, אז ככה, אני לא, בהמשך לשאלה הראשונה, אם אין הדדיות בסליחה, לא יכולה להיות תשובה בתיקון בעצם, זה בדיוק מה שלא אמרתי, להפך, ניסיתי להגיד, שגם אם, אם אין, לא, לא ברור, השאלה לא ברורה לי, אם שני אנשים ממשיכים להיות ביחד, אז כן, אז חייבת להיות הדדיות. זה שונה, המצב בזוגיות שונה מההורים, ההורים הם דבר נתון, אנחנו חייבים לקבל אותם ולא יכולים לשנות אותם. ולכן ההתמודדות של הסליחה להורים היא דבר מטיפוס אחד. לא כולם זוכים להורים דינמיים שגם ממשיכים לגדול ולהתפתח איתם, אבל יש כאלה שכן זוכים לזה, לפעמים החיים מובילים לזה. אז צריך לדעת את זה. מי עוד שאל? הסליחה לא יכולה להתקיים בחלל ריק. יכול להיות שהסליחה לא יכולה להתקיים בחלל הריק, שהיא צריכה דיאלוג. אם המצב הראשוני הבראשיתי הוא של צמצום וקשירה, מה משמעות השיבה? נראה לי שאתם, אני לא יודעת, לא נראה לי שדיברתי כל כך מסובך, אבל זה בעצם, אני דיברתי על הצמצום לא כצמצום אחד, לא אי שם בהתחלת הבריאה היה צמצום אחד, אני ניסיתי להגיד שמעל כל צמצום יש עוד צמצום יותר רך וצמצום יותר רך, וכל התרה מובילה אותנו לרמה יותר רכה של הצורה שבה הדברים מתארגנים. ולכן כאילו בעצם זה תהליך דינמי. זה לא איזה צמצום אחד אי שם בהתחלת ההיסטוריה, אני מקווה שעכשיו זה יותר ברור, איריס. אני יכולה לשאול? כן. צריך איזה סוג של בגרות בשביל לבקש סליחה מבפנים. אני יודעת שאני רוצה לבקש סליחה ממשהו שקרה נורא מזמן, אבל זה הרגש, אבל השכל או הרגש והשכל לא מסונכרנים. מה עושים עם זה? יש נכון, כי זה כי השכל זה גם עניין של שיפוט, ואנחנו אומרים, אני הייתי צודק, והבן אדם הזה טעה, או כל מיני דברים, או, אבל יש כל מיני דברים שמקשים עלינו מאוד בתהליך הזה. יש גם אנשים הפוך שמבקשים סליחה ממש בקלות, אומרים, אוקיי, סליחה, וזה לא עושה הרבה, למה? כי, אוקיי, אם דרכתי לך לרגל, אני אומר סליחה, אבל לא דרכת לי לרגל, פגעת במשהו יותר עמוק, אז כאילו, האם אתה מבין את מה שאתה אומר? ואז מתחילים להיות שאלות וטענות. זה מאוד, מי שמתחייב, מי שמחויב ומתחייב לרעיון של ההתמרה,
של ההתמרה ושל המטמורפוזה חייב איכשהו בעצם להבין שהסליחה היא צורה של גדילה והתפתחות. זה כאילו אין דרך אחרת בעצם. אין דרך אחרת. כעס או אי סליחה הם דברים שמעכבים אותנו בעצם מהדברים הכי מהותיים שלנו. כן. קודם כל, תודה רבה. היות שהשיעור הזה התחיל גם איזושהי שיחה בינינו, אז הרבה דברים עניתי ומסידרת, ואני מקווה שזה מזכה את כולנו. כן, באמת, השיעור הזה הוא לזכותה של מיכל, כי היא הזמינה אותו ספשייל, כן. אבל אני הזמנתי אותו מתוך מקומות שעמדת באמת, ואמרת לי, אני אכנס בעובי הקורה, ובאמת, נכנס למקומות שרשמתי דברים שמאוד עוזרים לי. אבל אני רוצה רגע לחזור למשהו משהו בתחילת המהלך הזה שאת מסרטטת יסודי. אם הבנתי נכון, שהנדר האמיתי הוא הקיום שלנו, והוא סוג של קשר, אז איך באתרת נדרים, הסליחה שהיא בעצם פתיחת קשרים, איפה אנחנו שם? אם הנדר שלנו הוא קשר, וכשאנחנו פותחים קשרים, אנחנו סולחים ואנחנו בעצם מתעממים. למה את אומרת מתעממים? אני הבנתי נכון שאת אומרת שהנדר האמיתי הוא הקיום שלנו, והוא סוג של קשר? זה הנדר שנמצא מעל השבועה. הרי בוא, אם אתם רוצים, אני יכולה להסביר את זה רגע מדויק ברמה קבלית שנייה. כי אני לא מצאת את עצמי, רק אני אסביר, אני לא מצאת איפה אני או אנחנו, בתוך הנדר, בתוך התרת הקשר, בתוך הסליחה, זה איכשהו אני הולכת לאיבוד שם. את לא הולכת לאיבוד, את קודם כל מחויבת לא להיפגע. וכל אדם מחויב לא להיפגע, ולא להסכים לדברים שעושים לו רע. זאת אומרת שגם כשהבן אדם סולח, הוא שוב אומר, אוקיי, יפה, סלחתי, הבנתי, הלכתי הלאה. מאוד מאוד חשוב, אנשים מבלבלים את זה כל הזמן, וממש מופתעים כשכאילו, זה אנחנו כבר כרגע לא נמצאים במצב של, בוא נגיד שלי, שתי ילדות בגיל 14, אם סלחתי אחת לשנייה, אז עכשיו אנחנו חברות כמו מקודם. זה כן, זה קורים דברים כאלה, אבל בגדול, יש דברים שמשמעות הפגיעה, היא ששני אנשים לא יכולים להיות יותר ביחד. זה יכולה להיות תסמונת האישה עמוקה, זה יכולה להיות דברים קורבנים, זה יכולים להיות כל מיני דברים. במקרים כאלה הולכים הלאה. עכשיו, ברגע מסוים צריכה לבוא התמוססות, צריכה לבוא סליחה. היא אולי לא תמיד באה מיד, זה גם לא הגיוני ולא אנושי לדרוש אותה מיד. וכשהיא תבוא, לכן אמרתי שיש סליחות שמקומם הוא כאילו דווקא לתוך החלל הפנוי. יכול להיות שהן אפילו לא מגיעות אל הבן אדם, אתה פשוט סולח כי מעצם ההוויה אתה סולח, כי אתה מתיר את הקשרים, כי אתה מתיר את החותמות. ברגע שהתארת את החותמות, אתה גם לא אותו אדם שהיית. אתה עצמך לא אותו אדם שהיית. לפעמים אתה אפילו מתת ונולדת מחדש, וברגע שאתה כבר לא אותו אדם, אתה כאילו משקיף על זה כמו חלום, אתה יכול לסלוח, זה קל יותר, ואתה יכול לסלוח. בתוך האתר יש את המילה היתר, את הלגיטימציה. נכון. ההרשאה העצמית הזאת, שבלעדיה אי אפשר בעצם ללכת קדימה. יפה, נכון. תודה. אני רוצה לומר משהו. מיכל, זה יותר ברור עכשיו או ש... זה, כן, יש איזה משהו קבלי שאני לא מבינה שאומרת. אז כל מה שאת אומרת ברור, אבל לא ברור לי ממה זה מתחיל, ומה זה הנדר האמיתי שהוא הקיום שלנו, ויש בתוכו קשר. אני בעצם, אז אני אסביר את זה שנייה, בסדר? כי אני לפעמים עושה שימוש, יכול להיות שאני עושה שימוש מהיר מדי לפעמים, בסטרוקטורות שבאות מהקבלה, אז אני אסביר את עצמי. יש לנו בעצם בקבלה מושג שאומר, שבועות כנשבע במלך, ונדרים זה כבחיי המלך, כאילו. זה כאילו נותן שתי דרגות, שבע הספירות הן מושבות לשבועות, ושלושת הספירות העליונות, כתר, חוכמה ובינה, הן מושבות לנדר. וכאילו בעצם ההגדרה ביהדות, ולפי זה גם הקבלה הולכת, שהנדר הוא יותר חמור משבועה בעצם. ובעצם מה שאני ניסיתי כרגע לשחק על זה, עם המושג של המלך והחיים, שזה מושג שקיים בקבלה, זה מושג שקיים לגבי האלוהות, אבל אני ניסיתי להפנות אותו בחזרה לאנושיות שבנו, ולהגיד שאנחנו
בעצם יש לנו, אנחנו כאילו הבן אדם שהוא המלך, ויש לו את החיים שלו, שזה מקור ההתחדשות שלו, כן? ואני בעצם אומרת שעל ידי התרת הנדרים, כלומר, זה חוויה לא קלה בשבילנו לפרק את האישיות שלנו, את העצמי שלנו. זה, בגלל זה אני אומרת שכל אדם הוא נדר. למה כל אדם הוא נדר? כי אני חביבה עם השם שלי, עם ההיסטוריה שלי, עם הסריטות שלי, עם הדברים הטובים שבי, כאילו, ואז בסוף כאילו אני מה שאני. והדבר הזה הוא כאילו סוג של, זה סגור, זה כאילו נדר הדבר הזה. אז כאילו כשאדם חווה חוויה מטלטלת, הוא חווה את החוויה של התרת הנדר של עצמו, כאילו. ואני ניסיתי להשוות לזה את הסליחה, כי בעצם החוויה המטלטלת יכולה להיות הפגיעה והכאב שמישהו הכאיב לנו, והנדרשות שלנו לסלוח היא נוגעת באומץ שלנו להתיר את הדברים בחזרה, וזה לא תמיד קל, וזה בדרך כלל לא קל. כשהפגיעה האמיתית זה לא קל. אז... ובעצם בקבלה לדיוטות, מהמעט שאני יכולה לקלוט מזה, זה גם קשור להשוואה האנושית בתחילו חימו של, של הבורא והצמצום, הצמצום והניצוצות. יש לנו כמה דברים בקבלה, למשל אחד הדברים המעניינים, כאילו הנושא של, תמיד זה סקרן אותי, למה הנושא של שבועה ונדר, הם מופיע לגבי אלוהים, מה יש לאלוהים לשווה? זה נושא מסקרן, כאילו, ובעצם, למשל, לפי, ואני מדברת עכשיו בצורה חופשית כרגע, למשל במסורות מגיות ומדרשיות, שאלוהים ברא את העולם, הוא חתם אותו בטבעת, אהיה אשר אהיה. אני אישית מאוד אוהבת את הפואטיקה שברעיונות האלה. יש בהם הרבה פואטיקה והרבה עומק. זאת אומרת, בעצם, אהיה אשר אהיה זה שם כל כך דינמי, זה שם שאנחנו יכולים לחבר אותו לעצמי הדינמי, וזה שם של גדילה, שם עתידני, וכאילו הדברים חתומים בטבעת של אהיה אשר אהיה. זאת אומרת, אני לא מחויב למי שהייתי, אני מחויב למי שאני אהיה. לכן אני גם יכול לסלוח. אבל אם נחשוב רגע על ספר בראשית, בספר בראשית אין סליחה, יש חורבן ונקמה. וכאילו כשבעצם למעשה כל פעם עולמות נחרבים בספר בראשית, זה לא מקרי בעצם שאחר כך הקבלה הולכת ומפרשת את שיבת המלכי אדום, זה דווקא מופיע מבראשית. אולי במובן מסוים, כמה שזה נראה צדדי, יש בזה משהו הגיוני, כי בספר בראשית זה סיפור על כל הזמן על עולמות שנחרבים. בספר, אלוהים מתאמץ בספר שמות לא להחריב את עם ישראל, ולתת את הרעיון שאפשר לבקש סליחה ואפשר להמשיך, אפשר לחיות גם עם העונש וגם עם הסליחה. ואחר כך הנביאים, בכל הנבואה זה הולך ומתפתח הרעיון הזה של תשובה וסליחה. אני ניסיתי לתת גם את הטעימות מהמקרא וגם את הטעימה המיסטית העמוקה של היכולת, היכולת להתמיר. ועדיין אלוהים באיזשהו... זה לא אומר דרך אגב שאתה צריך להכריח את עצמך. אם אתה כועס, אתה יכול לשהות לזמן מה בכעס. אם אתה פגוע, אתה יכול לשהות לזמן מה. אם אתה מרגיש שההתמוטטות או הכאב שעברת, הם עדיין לא אספת מחדש את רשת המסמנים, אז אפשר להמתין. אבל צריך לדעת את הדברים הנכונים שצריכים לעשות כדי לא להיפגע או כדי לא לפגוע. בעולם של נקמה יש רק אגו שמחריב, ואין מקום למשהו אחר בנוסף לזה. אז אני יכול להגיד לו, אוקיי, בסדר, אני מבין ש-X מתוך הצמצום שלו שבר אותי, זה לא אומר שאני עכשיו אחר כך רוצה להמשיך לחיות איתו, כן? זה שני דברים שונים לגמרי. הסליחה שאני מפעיל היא באה ממקום מסוים. לכן, כאילו, היכולת להתבונן בדברים היא קריטית. מקווה שהצלחתי לענות. אני רוצה לענות איזושהי שאלה, בבקשה. כן. אנו זכור את עמלק. כן. זאת אומרת, יש פגיעה, יש קיימות פגיעות שאתה מוטבעות בך, ומתוך הגנה עצמית אתה לא יכול לשכוח אותן, נכון?
זה כאילו עמלק זה פגיעה קולקטיבית, עמלק והיטלר וכל הדברים האלה זאת פגיעות קולקטיביות בסדר גודל מאוד מאוד גבוה, שזה לא מקום רק לסליחה של אדם פרטי. לפעמים יכולה להיות סליחה, למשל המנגנון של סולחה זה מנגנון שאני מסדיר סליחה, אני אומר, אני מסדיר דרך החוק את האפשרות שלי לחיות עם קהילה מסוימת. למשל, בהנחה שיהודים ופלסטינים מתפייסים ומגיעים לסליחה, הדברים האלה יצטרכו להתאמך דרך החוק, החוקיות שתסדיר אותם. זה דרך העולם לגבי פגיעה של קהילה בקהילה. אבל כאשר נמצא אדם מול אדם, והוא כאילו לא מסדיר את זה באמצעות החוק, אז יש לו דרכים שהוא צריך להסדיר את זה בינו לבין עצמו. אבל גם בפגיעה של אדם מול אדם, יש איזשהו משהו שצריך לעזור לאדם שנפגע, להתאושש מהפגיעה זה לא לשווא שהשיחה הזאת עולה. כי הפגיעה של הבן אנוש היא דבר שקורה כל הזמן. אז אני בעצם מנסה, אני כרגע לא יכולה לעשות כרגע את כל הדברים, לא יכולה להסביר יותר מזה, אבל אם אדם מגיע למסקנה שמה שפגע בו X, זה רק מצריך פרידה מוחלטת מהבן אדם הזה, עדיין זה היה טוב אם בתוך עצמו, הוא יכול היה לראות את היחסיות של ההתניות של, של האדם שמולו ושל עצמו, ואפילו אם הוא לא יוצר איתו קשר, ואפילו אם הוא מתגונן על זה שהוא לא יוצר איתו קשר, להיות בתהליך של התפייסות עצמית או ראייה שהיא יותר מכילה ומבינה את הדברים. זה היה עדיף אם זה היה אפשרי. אני מבינה שאדם אמור לעשות את התהליך הזה לטובת עצמו. גם לטובת עצמו, כן. בעיקר לטובת עצמו. אבל אז יש לי נטייה לחשוב, שלא, כן, בוודאי שלטובת עצמו, כן. אבל זה גם עבודה שצריכה לעשות, לא תמיד זה דורש את מה שקרה, התרת הקשר. לפעמים הקשר פשוט נפגע והאיכות שלו נפגעת, והוא לא מותר לגמרי, אבל האיכות שלו נפגעת, ואז יש איזושהי עבודה של תיקון שמוכרחה לעשות בין האנשים, כדי שהמחילה תתאפשר. בסדר גמור. תודה. יש עוד הערות או שאלות? אני רוצה לשאול משהו, חביבה. כי אני רוצה להתכנס לכיוון המוזיקה, כן. אז תשתדי רק לנסח בקצרה, בסדר? אני רוצה לשאול על המקום שלה לבקש סליחה, בתוך הקונסטרוקציה הזאת, או ההיררכיה של הסליחה, כי דיברת בעיקר על לסלוח. זה דבר מאוד חשוב לדעת, זה בדיוק הצד השני לדעת לבקש סליחה. משום מה אני הרגשתי... יותר קשה לפעמים. יותר קשה, זה, אני חושבת שזה אנשים נחלקים לשתי קבוצות, לאלה שיותר קשה להם לסלוח, ולאלה שיותר קשה להם לבקש סליחה. ככה נראה לי. אבל כן, זה באמת קשה, קשה מאוד לבקש סליחה במשמעות האמיתית. ושוב אני אומרת, אם אתה רציני או בלבקש סליחה או בלתת סליחה, זה עניין שהוא חבור למידת התשובה. מה שאמרתי קודם, זאת אומרת, לבקש סליחה באמת, זה להבין מה אתה אומר, שזה הכנות שמקבילה לוידוי שהרמב״ם דיבר עליו, ולקבל לעתיד, אם זה בן אדם שאתה מתכוון להמשיך להיות איתו בקשר. זו האמיתיות של הסליחה, כמנגנון של טרנספורמציה. רציתי לשאול, מה זה הקפדה, כאילו? או שזה שאלה מדי כבדה? הקפדה זה כשאתה לא כל כך סולח. אבל בוא נאמר, חכמי התלמוד ידעו כל כך טוב להקפיד אחד על השני, שאנשים היו ממש נופלים מתים מרוב שהשני היה מקפיד עליהם, כן? אז יש לנו סיפורים די מצמררים שם מהקפדות אחד על השני של האנשים. מהלב הכבד של אנשים על האחרים. אני חושבת שאנחנו, אני אזמין עכשיו את יאיר דלל גם לומר כמה מילים ולבחור שיר שהוא היה רוצה לשתף אותנו,
ואחר כך אני אבדוק אם גם יהודה הצטרף אלינו, שהוא היה אמור לענות ליאיר בקטע פיוט. בינתיים אני נותנת את רשות הדיבור ליאיר דלל. יאיר, ערב טוב. ערב טוב, חביבה, זה מרתק. תודה, תודה, תודה שאתה איתנו, מורה דרך שהולך איתנו. תודה רבה. הייתי מציע משהו עם העניין של הסליחה. בואו לא נחכה שיבקשו מאיתנו לסלוח. פשוט נסלח וזהו. אני משתדל ככה לנהוג. זה לא קל תמיד, אבל למה אני צריך לשאת את כל הכעס הזה אצלי בבטן? בשביל מה? אנחנו נפגשים כל כך הרבה אנשים שמרגיזים אותנו, ואנחנו כועסים עליהם, ואנחנו נשבעים, אנחנו לא נסלח להם לעולם, ואז זה יושב אצלנו בבטן, ועולה ללב, ועולה למוח, אפשר להעביר אותה ולסלוח, וכמו שאמרת, להתיר את עצמנו מתוך הכאב הזה, וללכת קדימה ולגדול. זה מזכיר לי גם, את הזכרת את זה, אבל לא דיברת על המשפט הזה של לא טוב לו לאדם שנברא, נכון? אמרו, לא טוב לו לאדם שנברא. אבל מי שנברא, שיפשפש במעשיו. אני חושב שחלק מהפשפוש הזה במעשיו זה בעצם הרצון והיכולת, אולי אפילו יותר מהרצון, היכולת לסלוח. יפשפש, יגיע למסקנה שהוא יכול לסלוח, ימשיך הלאה, החיים שלו יהיו יותר טוב. טוב, המוזיקה, אם אנחנו מדברים על השיר שרצינו לדבר עליו, על הפיוט, אל נור העלילה, המסילן ומחילה בשעת הנעילה. והיום בבוקר, שהסתכלתי על המילה מחילה, גם שחושבים על המילה מחילה, יש גם לרוני סומק שיר, זה לא בדיוק שיר, כן, שיר, שמדבר על זה. בערבית, בשפה הערבית, יש הבדל בין חטא לחטא. ואצלנו בעברית משום מה אין הבדל בין חטא לחטא, זה לא כתוב. בערבית יש ממש, יש איפה שהנקודה נמצאת ואיפה שאין נקודה. ואנחנו יכולים לחשוב שזה מחילה, אנחנו חושבים לחשוב שזה מחילה. כן, מחילה שעוברים בה. וכשמסתכלים על השיר המדהים הזה של משה, רבי משה בן עזרא, שהתחיל כאיש עשיר מאוד וגמר, וסיים את חייו כעני מרוה, אנחנו יכולים להתייחס למילה גם כמחילה וגם כמחילה. הוא אומר, אמצי לנו מחילה בשעת הנעילה, ואפשר גם לחשוב, אמצי לנו מחילה. מחילה מלשון, לא בדיוק משהו, המחילה הזאת שברחו מנה אסירים מכלא גלבוע, אלא ערוץ. ערוץ שדרכו אנחנו יכולים להגיע לאל, ולדבר איתו, לתקשר איתו, לבקש ממנו, ולהודות לו, להתחנן בפניו, שייתן לנו את הסליחה. זאת אומרת, המחילה פה היא גם מחילה וגם מחילה. אביבה, את נעלמת לנו. הבבלים, זאת אומרת, העדה הבבלית נוהגת לשיר את הפיוט הזה במקם שקוראים לו סגה. מקם סגה הוא מקם מאוד מאוד מיוחד, ואני בעוונותיי הרבים עושה קשר בין המקמים, אם מישהו, אני אסביר על רגל אחת למה אנחנו מתכוונים מקאמים, כשאנחנו אומרים מקאמים במוזיקה המזרח-תיכונית המזרחית. מקאמים בפשטות זה סולמות, אבל זה משהו הרבה יותר רחב מזה, לא ניכנס לזה כרגע.
זה סולמות מוזיקליים, בעצם תופעות מוזיקליות, שדרכם מביעים רגש, היגיון, שכל, מקום גיאוגרפי, מקום רגשי, מקום היסטורי וכולי. לא סתם קוראים לזה מקם, מקם וזה מקום. ומקם סגה, כמו שאמרתי בעוונותיי, אני קושר את המקמים לעשר הספירות. חביבה, את הזכרת את השלוש שהם נדל... אני רק לא מבינה למה זה בעוונותיך ולא בצדקותיך. כי עוד לא חקרתי את זה עד הסוף, אני צריך אותך. אוקיי. שנכתוב פעם את הדברים. אז הנה. נעשה סיעור מוחות כזה, וזה יצא לפועל. אז בינתיים זה בעוונותיי. והמקם סגה, אני קושר אותו לכתר. הכתר שיש בו חלל, שזה גם איזושהי מכילה, כן? שנכנסים דרכה ומגיעים לשמיים. מקם סגה הוא המקם הנפוץ ביותר בקריאת התורה אצל הבבלים וספרד ירושלים. כן, זה לא בעדה התימנית ולא מרוקאית, ובטח לא אצל יוצאי אירופה האשכנזים, וגם לא אצל יוצאי הודו. כן, ופה השימוש באל נור העלילה, במקם סגה, מתוך העניין של כתר יתנו לך, מתוך העניין של להתיר את הנדר. עכשיו אני אומר שוב, אולי לא חשבו על זה, אולי זו אינטואיציה של האנשים שהתחברו למנגינה הזאת במקם סגה, ואולי זה משהו כל כך רוחני, כל כך גבוה, שאפילו לא ניתן להסביר אותו, אבל העובדה היא, אבל זוהי עובדה, קריאת התורה היא במקם סגה, אל נור העלילה במקם סגה, ויש עוד כמה פיוטים רוחניים מאוד גבוהים במקם הזה של סגה, שהוא נותן לנו את האפשרות ליצור קשר עם האל דרך מה שאני קורא המחילה, ולבקש מחילה. אני שמחה לדעת שבדיוק עכשיו יאיר גם יהודה איתנו, אז הוא כבר גם ישמע אותך, ואז הוא יוכל להגיב. אני שמחה שהכל יסתדר. יופי. אתם יודעים, הבעיה של הזום שאי אפשר לנגן ביחד, ולשיר ביחד. זאת אומרת, אני יכול לנגן את זה, ויהודה ישיר את זה, ולא ישמעו את שנינו. אחד מאיתנו ישמעו. אז אולי אני אנגן את זה קודם, ואשיר קצת, ואחר כך... כן, ברור, תגיבו אחד לשני, ברור. כך יהודה יפיית את זה. עוד דבר חשוב שאני רוצה לומר, השיר הזה לא נמצא בעדות אשכנז. כמו שאדון הסליחות לא נמצא בעדות אשכנז. כן? מצד שני, אבינו מלכנו לא מושר בעדות ספרד. הוא נמצא שם, אבל הוא לא מושר. התחינה הזאת של אבינו מלכנו. עכשיו, מה אנחנו אומרים? מה, אשכנזים לא מבקשים סליחה ומחילה? הם כן. אז למה בסידור האשכנזי אין לא את אל נור העלילה, ולא את אדון הסליחות, שבתקופה האחרונה, דווקא בגלל שאנחנו עם אחד, ואנחנו רוצים להיות מאוחדים, אז כמובן זה עבר בין העדות, אבל זה עדיין לא נמצא באופן רשמי בסידור של עדות אשכנז, ופה אולי חביבה, אנחנו צריכים לחשוב פעם, אולי לבנות סידור, שיהיה סידור שיאחד את כל הדברים האלה. אני כל הזמן חולמת על זה, ואפילו יש לי קווים ראשונים איך לעשות את זה, למי שיש יזם כלשהו. גם לי. ולחבר את הדברים היפים בשני הסידורים, לא ליצור נוסח אחיד. זאת אומרת... ברור, ברור, ברור. את הדברים הקיימים, פשוט ללמד זה את זה. ברור. ברור. את הדברים היפים האלה, בבית הכנסת באמירים, איפה שאני גר, שעד לפני שנתיים היה באמת באוריינטציה יותר אשכנזית, תמיד ביקשו ממני לשיר שני שירים, שני פיוטים, את אל נור העלילה ואת אדון הסליחות, ולהקריא גם את ספר יונה, כמובן, במקם סגה.
טוב, אל נורא עלילה. בוא אני מתעכב קצת. הצליל הזה של המוזיקאים בינינו קוראים לו מיקרון, זאת אומרת הוא לא נמצא על הפסנתר, אל תחפשו אותו שם, הוא גם לא נמצא בגיטרה, הוא לא נמצא באף כלי, באף כלי מוזיקלי מושווה, כן, זה מחצי במול, פחות או יותר, תלוי באיזה עדה, כן, טורקים שרים את זה קצת יותר גבוה, עיראקים שרים את זה קצת יותר נמוך, זאת אומרת, זה צליל שלא נמצא במערכת המושוות האירופאית, ואם אנחנו שומעים אותו, יש הרגשה שאנחנו שרים קצת באוויר, זה לא פה, שזה אדמה, זה גם לא פה, שזה עוד יותר אדמה, זה נמצא באוויר. זאת אומרת, אני טוען שזה לא סתם השיר הזה מושר במקום הזה של השגה, כי המחילה היא כל הזמן שם. הסליחה היא כל הזמן שם, ואנחנו צריכים לזכור שהיא כל הזמן שם, אנחנו יכולים להשתמש בה, לבקש אותה, לרצות אותה, וגם להעניק אותה. הלוואי אמן. ימשיך כבודו יהודה. יהודה, בבקשה, נראה אותך. יאיר, תודה רבה רבה רבה. על עוד דבר. טוב שאני מצליח. כן. רואים אותי עכשיו? כן, כן, רואים אותך. יהודה. קודם כל אני רוצה להמשיך מהנקודה של שיאיר אמר, אמנם שמעתי את זה רק את הסוף, קצת למקוטעים, אבל לגבי המקם הזה, המקם סיגה, ש... הוא, כמו שהוא אמר, שהוא נמצא באוויר, זה ממש נכון, כלומר, הוא לא יורד למטה, הוא לא נסגר, וזה מקם, אחד המקמים המעניינים, שיש בהם, אני טוען כזה דבר, נכון, רעיון נפלא, מה שהוא אמר על הסליחה, שתמיד נמצאת באוויר, תמיד אפשר לבקש סליחה ומחילה, זה המתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, אבל מה אנחנו אומרים באל נורא עלילה? אנחנו ממליכים אותו, אל נורא עלילה, אתה הכל יכול. רק אתה יכול להמציא לנו מחילה. זה מה שאומר הנביא למעשה, שוב ישראל עד השם אלוהיך, כי חשלת בעווניך. כלומר, אין לך שום ברירה. כמו שרופא מנתח אומר למישהו, אין לך ברירה, רק השלב הזה, רק הדבר הזה. כלומר, בגלל שכשלת בעווניך, שוב ישראל עד השם אלוהיך. אז לכאורה, אנחנו מניחים את הכל. וגם קריאת התורה, ביום שבת, ובכלל בכל השנה, עם מקם סיגה. במקם סיגה, אני רואה אותו כמקם שהוא כמו קרוב, מלך, הקשיבו, הקשיבו, המלך אומר, כך וכך, זה לא, אף פעם לא נסגר למטה, זה לא יורד, זה לא עולה, זה נמצא באוויר, שזה מקיף את כל, את כולם, את כל הברועים, זה מה שאני מרגיש במקם הזה, במקם סיגה. אלה נורא עלילה, אלה נורא עלילה, המציא לנו מחילה, בשעת הנעילה, גם החלבים שאומרים, אלה נורא עלילה. אומנם זה, לא, זה גם סיגה, קצת שונה לא מהעירקים, אבל עדיין, אני כל כך מחובר למקם הבבלי, והוא מאוד מאוד אקסטטי, הרבה יותר מאשר
הסיגה של הירושלמים, אלה נורא עלילה, זה הרבה יותר רך. אבל הסיגה שלנו, לא שאני חס ולא אומר מה יותר טוב, אבל הסיגה של הבבלים זה משהו מאוד אקסטטי. אלה נורא עלילה, כלומר אין לך ברירה, כאילו אומרים לריבונו של העולם, כמו שאתה דורש מאיתנו, גם לך אין ברירה, אתה חייב להמציא לנו מחילה. זה דרישה. אלה נורא עלילה, אלה נורא עלילה, המציא לנו מחילה. זה מה שככה אני רואה את הבחינת המקם הזה. כשאתה שר את זה ככה, זה כמעט אפילו מזכיר קצת את הקוואלי, כאילו את המהירות של הקוואלי כמעט. היה להם מה ללמוד מאיתנו, כן. זה נהדר, זה פשוט נהדר, אתה יודע, יהודה. אני גדלתי ברמת גן, בית כנסת ישורון, היה חזן שלום המעלם. וואו. והמקם הזה של הסיגה, אני אומר, מי שאין לו אותו, מפסיד, באמת, באמת, זה לא בעניין של מה יותר טוב ומה לא יותר טוב, אבל אחרי שאתה שר או שומע אפילו סיגה, במשך שעה, שעתיים, אתה מרגיש שאתה הולך באוויר, שאתה לא, לא, אתה לא הולך על האדמה. נכון. אתה יוצא מבית הכנסת, וכאילו שאתה הולך באוויר, זה עד די כך סוחב אותנו למעלה. ואני הייתי באמת מציע לכולנו להשתמש במקם הזה. אחרי הדברים הנפלאים, הדברים הנפלאים שיאיר ויהודה אמרו. אני רואה בצומת. מה אתה רואה? הוא מקם שנמצא בצומת. הוא צומת, הוא צומת של כל המקמים כולם. ולכן קריאת התורה שהיא שהוא יודע לקרוא בתורה, אז הוא לא בדיוק חזן. העיקר זה הקריאה בתורה. הקריאה בתורה היא במקם סיגה, היא לא לחינם. היא כאילו, התורה עכשיו יורדת לעם, מתקבלת. אז לכן זה, אני קורא לזה מקם של קרוז, כאילו ממש הכרזה. הכרזה זה דבר פתוח. הוא פתוח לגמרי. הוא לא נסגר. וזה כאילו אין... אני מוכרחה להגיד שהדיון הבבלי על האוויר ועל המקם הזה שמרחף באוויר, מזכיר לי מאוד את החלל הפנוי לשיטת רבי נחמן מברסלב, וכאילו בעצם החלל הפנוי כמקום שהוא בעצם מאפשר את ההתרה של הקושיות, זה כאילו דווקא מתחבר נורא יפה בין המוזיקה ובין הקבלה, גם מזכיר את מה שדיברנו, יהודה, לפני שהצטרפת, על הטבעת אהיה אשר אהיה, שהשבועה שלה מחזיקה את העולם, והיא בעצם מקור הכוח לעתיד. זאת אומרת, זה משהו שבא מסביב, מהרוח, משהו שמקיף את, מקיף את העולם, ומאפשר לו להתקיים לעתיד. תמשיכו. יהודה, תמשיך לשיר. יהודה, אולי אתה רוצה לעשות עוד משהו מפתיחת ערב יום כיפור. לפני שעלית, דובר על גם על כל נדרי. אולי את לך אלי תשוקתי. כן, אנחנו מתחילים בבבלים, מתחילים בלך אלי תשוקתי, כשנכנסים לתוך בית הכנסת, עוד לפני כל נדרי. נכון. לך אלי תשוקתי. אתה על שקט. אתה עכשיו שומעים אותי? כן. אני יכול לומר משהו? כן. רציתי לומר שהבול לאור העלילה הוא מאוד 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 משמעותית מול הפתיחה של יום הכיפורים. אור העלילה זה הסיום של יום הכיפורים, והפתיחה של יום הכיפורים, נכון שזה לך אלי תשוקתי, לבבלים, הבבלים קוראים לזה חסי די מהר, לא כמו, פחות נותנים דגש לך אלי תשוקתי, ויותר נותנים דגש לשמע כולי אשר ישמע בקולות, okay. ואחר כך עני שחיבר אותו רב היי גאון, והפתיחה הזאת של, אני אולי אדגים, כן? עני, שפל כל השפלים וסחת אור מקבל השפלים
תפילות והארך נא ברחמך שנותב וצב כל שאלותב למלאות. זה כמובן מגיע אחרי הסקירה של כל אלה שנענו, חוני והצדיקים ואברהם ויצחק ויעקב, ואחר כך שהוא ענה עני שפל כל השפלים, שעכשיו בא ומתפל בעד כל הקהל. ואז במשך כל יום הכיפורים, אחרי הפתיחה הזאת, וכל יום הכיפורים זה מהלך של שליח ציבור, יחד עם הציבור, בכל היגמידות, בכל החיבור שלהם אליו, שלו עליהם, לאל נורא עלילה. כלומר, אל נורא עלילה זה כבר המקום שכאילו השליח ציבור, שאם הוא שליח ציבור שיודע את העבודה, מה שנקרא, אמיתי, לקח את כולם עד לפסגה לגמרי, ושם מכריזים אל נורא עלילה. ככה אני רואה את העבודת עם הכיפורים בעיקר. יפה, יפה מאוד. מוזיקה ובטקסט. עוד, יאיר, אתה רוצה להוסיף על זה משהו? מה שאני יכול להוסיף רק, שזה כל כך, כל כך מרגש אותי לשמוע את יהודה שר. אנחנו לא מבוטרים לכם, אנחנו עוד נעשה את הסדנה המשותפת. כל השיח הזה הוא מרתק ומרגש. אני עוצם עיניים כזה ואני אומר לעצמי, אם אנחנו ניישם בתוך החיים שלנו, אפילו רק 30% ממה ששמענו פה, ונשתמש בכלים שלנו כדי לסלוח, ואולי אנחנו את האל נורא עלילה לא נשאיר רק ביום הכיפורים, זאת אומרת בערב הנעילה, ונגיד יאללה, למחרת יום חדש, אלא ניקח אותו איתנו בלב במשך כל ימות השנה, או אפילו את יודעת מה, חצי מהזמן של ימות השנה, כבר אנחנו במקום אחר, כבר אנחנו במקום אחר, לגמרי. ואתם יודעים, אפילו, אני, אולי סליחה שאני מערב קודש בחול, אפילו אז אמר, אלטון ג'ון אמר, Sorry is the hardest word. הסליחה, לומר סליחה, זה המילה הכי קשה. אפילו לשם זה הגיע, לחול של החולים. אז מה אנחנו בעולם בעולם הקדוש הזה, במקומות שבהם אנחנו רוצים להימצא, על אחת כמה וכמה וכמה. כן, שפל רוח, שפל ברך וקומה, אקדמך ברוב פחד ואימה. אז אולי אתם רוצים שנתכנס לסיים עם אדון הסליחות? כן? ואולי גם, אתם רוצים שגם נעשה כל אחד לחוד את אדון הסליחות? קודם יאיר ואחר כך יהודה, או להפך קודם יהודה ואז יאיר ייקח עם הנגינה, איך שאתם מחליטים ביניכם. כי ביחד זה לא יעבוד נראה לי. ביחד אנחנו לא יכולים לשיר את זה. רק אם שום דבר לא עובר ביחד. ככה זה עולם הזום, זה עולם האשליות, ביחד זה הולך רק במציאות. אני אגיד לך למה. למה אצל העדות אחרות שיכולים לשיר במקהלה, ולמה אצל העיראקים זה קשה? את שמה שני העיראקים שומעה שלושה קולות, כאילו למה? לא, אני אגיד לך למה. לא, אני חוקר את זה כל החיים, ואני יש לי הרבה תובנות. זה בגלל... האגו שלהם. אנחנו גולים לבבל. לא. אנחנו הגולים. וכשאנחנו גלינו לבבל, אז אנחנו ישבנו על נערות בבל ביחד, ישבנו ובכינו בזכרוני ציון, אבל כשביקשו מאיתנו לשיר את שיר השם, אז המשורר עובר שם ללשון יחיד ואומר, איך נשיר את שיר השם? כלומר, איך אפשר לשיר במקהלה? ואז דוד המלך עובר, אם משכחך ירושלים, ללשון יחיד. כלומר, אבל זה העבודה שלי פרטית. נכון, יכולים לבוא ולנחם, אבל האבל, הצער, החורבן, כל אחד נושא אותו באופן פרטי. כמו חז ושלום, כשקורה במשפחה דבר לא טוב, אז כל אחד מקבל את זה באופן אחר, כל אחד היה לו קשר אחר עם אותו אדם שהוא איבד. וזה אבל יחיד עשי לך.
ולכן כיוון שהבבלים, גולת בבל, גולת אריאל, שצמחה על הדבר הזה, על סיפור החורבן, של ההתכנסות כל אחד לתוך עצמו, כל משפחה לתוך עצמה, ממילא שירת מקהלת עשה את זה במקום מאוד משני, מקום הרבה פחות חשוב. ולכן אתה רואה שכשאתה שר מלך גואל ומושיע, אז זה, אפילו הפיוט הכל כך מפורסם הזה, יש בו ניואנסים בין משפחות. אבל הם כולם, לא אכפת להם. זאת אומרת, ההתרגשות כששומעים את השיר הזה, שזה סוחף את כולם, זה על כל פשעים תכסה אהבה. האהבה לפיוט, האהבה לשירה, למרות שיש שינויים בסגנון השירה, עדיין זה, וזה הכל, לדעתי זה הכל בגלל החורבן. הוספת לנו את המושג של אבל יחיד, שהוא מושג נורא נורא חשוב, כבר לא נדון בו עכשיו, אבל זה תובנה מאוד משוספת. היא גם נוגעת לסליחה, גם לסיבות שלפעמים אנחנו מתכנסים וקשה לסלוח, כי הנקודה של האבל היא נקודה נורא פרטית, אז זה באמת מאוד מאוד מוסיף. המילה סליחה, סמך למד, סמך למד בלשון הקודש, זה מלשון התרוממות, כמו סלע, סלע, כמו יד סולדת, סולם. כלומר, כשהסליחה סמך למד במושו, תתרומם על עצמך, תפרק את האגו ותסלח. אז אדון הסליחות, מי פותח? יותר מוכרת, הבבלים מתחילים בחתנו לפניך רחם עלינו, מתחילים ברחמו וחנון חתנו לפניך רחם עלינו אדון הסליחות בוחן לבבות גולי עמוקות דובר צדקות חתנו לפניך רחם עלינו טוב ומטיב לבריות יודע כל נסתרות כובש עוונות לובש צדקות חתנו לפניך רחם עלינו. והמגילה המוכרת, פועל ישועות צופה עליות צופה הדורות רוכב ערבות שומע תפילות תמים דעות חתנו לפניך רחם עלינו. זה הירושלמי, שבא מהבבלים, מהחלבים, מה... תענוג. תענוג. תודה. אני חושבת שזה היה מעט מהדבש, טעמנו ככה ממש ממש מעט מהדבש, אבל אורו עינינו, ועם שעוד מילים אחרונות שלכם, יאיר ויהודה, ונסגור את הערב. שתהיה לנו שנה נהדרת, בלי מסכות, עם הרבה סליחה. אמן, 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 אמן. יהודה. אני אמשיך את דבריו, הסליחה זה למעשה הבנייה של בן אדם לחברו. וזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. הוא אומר, הלוואי אותי עזבו ותורתי שמרו. כלומר, אל תתעסקו איתי, זאת אומרת, שתשמרו את התורה כמובן. אבל תעזבו אותי, תתעסקו ביניכם, תהיו בני אדם אחד לשני, בן אדם לחברו, כשאתם תהיו כלים למילה תקבלו את התורה, כלומר, תעבדו על המידות שלכם. זה מה שהשם רוצה מאיתנו, בן אדם לחברו, תעבור אחד לשני. אז בהרבה הרבה אהבה וסליחה, וגם היה נורא יפה שההתחברות הזאת שלנו כאן, זה זעיר אנפין, שיפתחו לכולנו שערי רחמים מחר, וכולם יהיה גמר חתימה טובה. Amen. וכל העולם שלנו, וכל באי עולם, כל כך זקוקים כרגע
לסליחה ולהתרת הקשרים ולהפתיחה מחדש. תודה לכולכם. תודה רבה. יישר כוח. חתימה טובה. חתימה טובה לכולם. תודה רבה. תודה רבה. כל טוב. זה היה ממש במקום. תודה רבה, שנה טובה. שנה טובה למיכל, חתימה טובה לכולם. שנה טובה, גם חתימה טובה לכולם. אביבה, אני, היות שאני הזמנתי, אז אני מרשה לעצמי להזמין בלי נדר, שלא נעשה יתרת נדרים, סדנת סליחות, כל הטקסט והמוזיקה משלושתכם. בלי נדר. אני, יופי, עכשיו עזרת לי, כי זה החלום שלי מיאיר ויהודה, וגם החלום שלי הוא תמיד דיבור פילוסופי רוחני סביב מוזיקה, ואז לנגן זה כיף מעין כמור. אני, זאת התפילה, הסליחות הן התפילה הכי אהובה עליי בכל השנה, ואולי זה בגלל שכל כך הרבה מוזיקה, אז זאת הסדנה, סדנה שעוקבת אחרי כל הסליחות, עם הטקסטים והמוזיקה. שאמרתי עד עכשיו, כבר מה אמרתי לך מקודם? כי דברייך, אני אתמרץ אותי להגיד לך פעם שנייה כי דברייך. חביבה, דיברת על זה לפני... על האמרק, כן. חביבה, דיברת על זה לפני כמה שנים שתעשי אולי סדנה כזאת. אז אוקיי, אז עכשיו הגיע ימי הביטחון, בסדר כמו. אני חייבת... חכים. יאיר, למה שאמרת ויהודה, בגלל שאני הירושלמים, לא הבבלים, אבל סבא שלי היה מתפלל עם הבבלים, אז אני חייבת לספר לכם דקה אחת, שהיינו בחגי תשרי בדרום אפריקה, מקפטאון, אצל משפחה מאוד ותיקה, שאמרו לי, לא יעזור לך, אין בית כנסת ספרדי. ואני אמרתי, לא יעזור לכם, אני אמצא בית כנסת ספרדי. ומצאתי, בית כנסת של יוצאי רודוס, שהשליח ציבור היה בחור ירושלמי, ואימא שלי ואני בכינו והלכנו להגיד לו תודה. ופתאום מגיעה אימא של החברה שלי שחיה שם המון שנים, והיא אמרה אין בית כנסת ספרדי. והיא אומרת, בשביל זה כל כך התאמץ? זה כמו ללכת למסגד. אז אני עניתי לה, יקירתי, כל אחד הולך למסגד של סבא שלו. זה המסגד שלי. אז זה אפרופו הבבלים והירושלמי. אז אני רוצה להגיד לך משהו על הבבלים והירושלמי, אם מותר להתערב. אני בבית הכנסת הבבלי שאני בו חזן כבר 40 שנה, ברוך השם, הקהל, דווקא העיראקים הם המיעוט אצלי בבית הכנסת, יש אצלנו מרוקאים ואשכנזים, והם התחברו לבבלי, בבלי זה בגלל שבא מהלב, ואני נותן גם קטעים ירושלמים ואפילו סלוניקאים, למשל בעוקד ונעיקד אני מסיים את התפילה של עוקד ונעיקד, אני אומר, איך זה מתחיל? ריתך שוכן זבול ושבוע זוכרה לעד הסוערה ונגוע ושמע את הקיעה תוקעה ותרוע ואמולץ בגלל שזה מנגינה מעודדת ומאוד יפה ולמה לא? אז בסוף אנחנו מאותו מסגד זה המסגד הסלוניקאי. טוב, אז באהבה רבה לכולם, חתימה טובה. נזכה לשערי מחילה ורחמים, אמן. לילה טוב. למה לא? זה מעורר. מה? מה? ברוך השם.